חניה. ואז אמרתי לה, דוח אחד. קלאסי. חיים שלי, מצאתי חניה של החיים! אלוהים בוחן אותי, עידו. לא הבנתי, נעמומי. את לא מבינה עברית? כאס באספניול? יודעת טוטוטופ? לא הבנתי, על זה מדובר? אופס, נפל. אני לא מאמינה. את רשאית! הדף הזה מזכיר לי את הבית! עבדתי על זה שעות נוספות. אני אסביר לך, אחי. זה כמו שאת באה לחנות צעצועים מכונת דרגות, חושבת שהרצפה דפיקה. הייתי מסביר לך, אבל אני חושב שהבנת אותי, אחי. לא שמעתי! דניאל בוכה, איפה היא? לא תחזיק אותי כי אני אתעצבן, אל תיגע בי! מה קרה? גם לקחו לך את החניה וגם לקחו לך את החבר